גם, גם יש עכשיו מישהו שדד אותך. יש מישהו שדד אותך. אתה אומר, מה אתה עושה? אתה לא, מה לא, מאותו סיבה. יכול להיות שאני אתן לך את הכסף כך. יכול להיות, בסדר. יש את האופציה. אני אבדוק את זה. רגע, אנחנו פה יוצאים מה... אם היה לו ספר... לא יוצאים. לא, אנחנו רוצים את האמת. זהו, מה? האמת היא לא פה. אבל אם היה לו ספר, הוא אמר לי כן, יכול להיות שלא אכפת לי שהוא גונב אותי. אבל הוא חושב את זה. אבל כי הוא לא, אבל הוא לא באמת ב... עכשיו שנייה, שנייה, שנייה. התשובה הראשונה שעניתי לו, זה שבכלל אין הבדל בין סגול לכחול. זה הייתה את התשובה הראשונה. אני לא רוצה עכשיו שנברח לאחדות. אין הבדל, למה לא, בסדר? אני רוצה שנמצא תשובה בגשמיות. למה היא עכשיו רוצה את הסגול ולא את הירוק? ולמה מישהי אחרת רוצה ירוק ומישהי רוצה סגול? למה? כי ברמה הפסיכולוגית כרגע הסגול חסר לה, כי לפני כמה שנים היא חוותה איזה משהו נורא טוב. זה יכול להיות גם הפוך, אבל אני הולכת על אופציה. סוציאטיבית, מה שנקרא. כן. היה לה איזה חוויה טובה, ובאותה חוויה היה מישהו עם צבע סגול. וכרגע היא זקוקה לחוויה הזאת, והיא רואה את ה... היא רוצה את הבת. אנחנו דיברנו עכשיו לא על הטבעת, דיברנו על הסגול. הסגול. אז החוויה של הצבע, כרגע חסר לה, יש לך חסך. בחוויה פנימית מסוימת, צורך פנימי מסוים, והסגול הזה משדר לה את ה... אבל למה היא חושבת שנייה? אבל למה היא חושבת שאתה דווקא סגול? כזה הסגול. כן, למה דווקא סגול? אז היא הסבירה למה דווקא סגול. אבל היא הסבירה למה דווקא סגול. עכשיו, אנחנו לא מהצד של האחד. מהצד של האחד אני אבין, בסדר? אבל למה היא רצתה דווקא סגול? יכול להיות פרסומת בזה שאומר... רגע, שנייה, שנייה, רגע, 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 שנייה. שמי עדן זה לבריאות ולנשמה, ואם אתה חושב שאתה כאילו אדם בריא, כי הוא עושה בקטע של הבריאות, אז מי עדן זה כאילו משתלב לך עם הידידיה שלך. איך זה קשור לצבע סגול אבל? יכול להיות גם רצון לכל חברה. רגע, רגע, לא, אני רוצה משהו ספציפי. הבחורה רצתה סגול, למה היא רצתה סגול ולא תכלת? אבל אני חברה שלה קנתה דבת סגולה וגם היא רוצה עכשיו. אבל למה היא רוצה דווקא סגול? אוקיי, כן, והראשונה שקנתה סגול, למה קנתה את הסגול? אין סוף שאלות. אז אתה יודע את התשובה? יש תשובה. יש תשובה. זה אותו תשובה שאני יודע על השנייה. השנייה קנתה כי היא רוצה את הסגול, כי היא רוצה להיות כמו הראשונה. מה זה אומר? שהראשונה רוצה להיות... כמו משהו אחר. כמו מה שהיא חושבת שהסגול למשמעות שלו. ימלא אצלה. נגיד לדוגמה שיום אחד שהיא הייתה ילדה. היא היה לה אבא בית ספר, והיא באה לאמא שלה, ואמא שלה חיבקה אותה, ואמא שלה הייתה עם צבע סגול. אסוציאטיבית, היא זוכרת שסגול זה חיבוק. כן, אבל למה היא רוצה חיבוק? זה לא מספיק. היא רוצה עכשיו לחיבוק. היא הלכת ישר לה. עזור. יש לנו פה בחור חכם שאומר שעל כל שאלה, על כל תשובה תהיה עוד שאלה, ולמה זה היא רוצה חיבוק, ולמה זה, אבל אם היית מספיק חכם, היית שומע שקודם כל אמרתי לו על זה. אז בהתחלת השיחה איכשהו שאל למה זה ולא זה, אמרתי לו אין הבדל. אבל השאלה שאתה לא רק על סגול, למה בן אדם עושה מה שהוא עושה, למה הוא פה בזמן המקום ולא בזמן המקום אחר? השאלה שלי היא שאלה, זו אותה שאלה נכון. אין שאלה, אני סגול. למה סגול? לא סתכל, זה לא עוד מי אמר. אני מבין את התשובה של האסוציאטיבי בזה, אבל אני חושב שכאילו... אבל דיברנו קודם על הנושא שאתה... דיברנו על זה שזה כבר אחד, עכשיו אנחנו מדברים בצד הנפרדות. כי דרך זה אתה מבין, עכשיו רגע, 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 והוא שואל, אבל אם זה בסוף זה בגלל שזה אחד, אז מה אכפת לי להבין את מה שהיא מסבירה? אם בסוף אין הבדל בין סגול לכחול, רגע, שנייה, אתה שואל שאלה. נכון, זה לא מחייב. תעצרו. אתה שואל שאלה מעניינת, אתה אומר, אם בסופו של דבר אין הבדל בין סגול לתכלת לזה, וכשהיא בחרה את הסגול, היא בחרה גם את הצהוב, וזה אחד בכלל, וסגול וצהוב זה בכלל אותו צבע, אז למה אנחנו עכשיו מנהלים דיון אסוציאטיבי מפה? למה? זה מה שאתה שואל, נכון? בסדר. אוקיי. עכשיו, למה אנחנו מנהלים את הדיון? כי ביום יום אתה לא נמצא בשכל של הבדל בין סגול לצהוב, אתה נמצא בשכל שיש הבדל. אז אני רוצה לחבר אותך שכשאתה אומר זה סגול, זה צהוב, שדרך זה אתה תתחבר, דרך השכל אתה תתחבר לאין שכל, לאין הבדל בין סגול לצהוב. אם אתה לא מבין את מה שהיא אומרת, אם אתה לא מבין למה היא רצתה סגול והיא רצתה צהוב, אתה גם לא תבין שאין הבדל בין סגול לצהוב. אני לא, אני, תראה,
מה שהיא עברה, זה אסוציאטיבית, זה מזכיר לה משהו. אבל באותו מידע זה יכול אסוציאטיבית, זה יכול להזכיר לה משהו אחר. זה התנאיה של משהו. כל מה שאתה עושה זה התנאיה של משהו. זה לא אופציות. נגיד שהיא רוצה להרגיש עוצמתית, ועוצמה מתקשרת לה עם סעור. נכון. אז עוד יומיים היא תרצה, אבל לא על זה מדברים. אז עוד יומיים היא תרצה בכל תבנת צהובה. אני מסכים איתך, אבל אני עדיין חושב שכאילו... אבל ההבנה של הפירוף הזה מביאה לשורש. לדוגמה... כי לכך שזה לא היא רוצה סגול, ומצד אחד היא רוצה סגול, תקשיב, הרגתי אותך, זה סוג של... אני רוצה להסביר עוד פעם, אני רוצה להסביר. עכשיו אומרים לך, מה אתה רוצה, סגול או צהור? נניח. עכשיו, אתה מבדיל בין צבע סגול לסהור. כן. זאת אומרת שאתה בנפרדות. כן. עכשיו, אם לא היה לך שכל, היית מבדיל בין סגול לצהור? לא. אולי כן, אולי לא, אל תלך תמיד על הלא. אולי כן, אולי לא, לא יודע, תגיד לא יודע. לא יודע, עכשיו, אתה רוצה להגיע למצב שכשתסתכל צהור או סגול. למרות שזה נראה לי, אוקיי, לא יודע. מה נראה לך? שלא. שבלי שכל לא תבדיל, אולי בלי שכל כן תבדיל. אוקיי, יש אפשר. יש אפשר, אתה יודע, בלי שכל. אתה יודע מה יש בבלי שכל? אולי בלי שכל מבדילים במקרה. מה אתה אומר? אולי כן. אולי מבדילים ולא מבדילים. פעם שנייה, עכשיו. יכול להיות שאני טועה, אז מבחינתי את הכל. יכול להיות הכל. אז אתה יכול להיות הכל, זה יכול להיות הכל. עכשיו תקשיב. כדי שאתה תגיע למעשה, ביום יום, אתה הולך ברחוב, אתה אומר, זה סגול, זה צהור. פה אני גר, פה השכן גר, נכון? אתה בחוויה של נפרדות. עכשיו, אם אתה רוצה לחוות את האין שכל, איך תחווה אותו? מה, אתה צריך להשתגע? כאילו, איך תשתגע? איך אתה יכול להשתגע? איך אתה יכול להיות באין שכל? אני מסביר לך איך. על ידי שתתבונן לתוך מה שדיברנו בתוך השכל. אם אתה בשכל של עצמך, כשאתה תגיד אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, אתה תבין מה קורה בתוכך, שיש אסוציאציה וכו' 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 וכו'. אתה תגיע לנקודה שאתה מבין שאין ביניהם הבדל. אבל אם אתה לא מסתכל פנימה... אתה פרק את ה... זאת אומרת, אתה לא תהליכים. איפה תהליך, אני רוצה את זה... אתה לא יכול אפשר לקפוץ, אתה לא יכול אפשר לקפוץ. אתה חורה. מה? כאילו מה, נצלנו מה. אני רוצה כסף, ושכסף כאילו מה ייתן לי בית. למה אני רוצה בית? אני רוצה כאילו, סתם דוגמה, שיהיה לי זוגיות, שהבת זוג שלי תרצה אותי. למה אני רוצה את הזוגיות כדי שבסוף אני אשתו, בסופו של דבר, איכשהו אני בסוף נכנס פנימה. זה אחד. מגיע... זה אחד. אבל אתה חייב ללכת במסלול, אתה חייב ללכת עם השכל. כן. כי אתה, איך תקפוץ להם שכל? איך אני קופץ להם שכל? כי יש לי שכל, אז אני פשוט רץ יותר מהר. ככל שיש לך את השכל, את כל המסלול אני עושה. הבנתי. טק, אתה בסוף. כי אתה בשכל כבר קולד את כל המהלך. זה לא בשנייה, אבל זה לא אומר, זה, אבל עכשיו כאילו זה גם אין. ואז אין משמעות באמת לסגול או לירוק. השאלה אם אתה באמת כאילו עובר את כל המסלול, או שאתה עושה קיצור, אתה אומר, אתה כבר יודע שזה אין, כל דבר, והגעת למסקנה שאתה... אם אתה תקשיב, שאתה, נגיד, ברכב, שאתה עושה פעולה, אתה עושה את כל המסלול, או שאתה בבת אחת עושה? אתה בבת אחת עושה את כל המסלול. כי עשית את זה 1,000 פעם, בהתחלה אמרו לך ככה. רק ככה. עכשיו אתה... זה הפעולה אוטומטית. עושה את ככה. תן השנים. אתה בבת אחת עושה את כל המסלול. אם אתה בשכל שלך, על כל דבר בנפרדות, אתה בשכל תעשה את החישוב ותגיע לסוף של האחד, אז אתה תרוץ את זה יותר מהר. נכון. אתה נהיה כאילו מיומן, כל פעולה שתעשה אותה המון... לכן חשוב להבין איך זה עובד בשכל. אני פעם שאלת אותי... רגע, אתה הבנת? הבנתי, אתה שאלת אותי פעם אותי מה הסיבה של זה, אמרתי לך את הסיבה, אמרת לי, אין מה לעשות. בסדר, אז יש את הדרך, יש את המסלול. כי אתה נתקעת שם. לא נתקעת שם. כשאני שאלתי אותך למה ככה... אבל אתה אמרת לך מה ש... אבל אתה לא הבנת שיש המשך. אם אני אגיד לך, ידעתי שיש המשך. אמרת ויש המשך? לא ידע, כי ידעתי שיש המשך. אבל כשנתת את התשובה, לא אמרת יש המשך. אתה עצרת שם. לא, לא עצרתי שם. אמרתי לך, ואז כן ירגיל, תשובה שאלה, עד שיורדים על זה. ציפית שאני אשאל? כן. שאלתי. טוב, מה שבאתי להגיד זה כזה דבר, לגבי יופי, בוא נסכם, זה עובד ככה, בן אדם, הכל זה עובד אסוציאציה, בן אדם, מסיבה כזו או אחרת, זה תמיד חייב להתחיל בבלי סיבה, מסיבה כזו או אחרת, הוא רצה משהו, הוא הרגיש טוב כאשר
נגיד החולצה שלו יפה או לא יפה, דוגמה. עכשיו, תלוי, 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 מה זה יפה. אתה יכול להגיד, החולצה שלו עושה אסוציאציה של משהו, ולכן זה מכוער, ועושה אסוציאציה של משהו, ולכן זה יפה. ויכול להיות שכולנו נסכים שזה מזכיר משהו מסוים, ואז הוא יגיד ולכן זה יפה, והוא יגיד ולכן זה מכוער. והוא עצמו, מה לדעתכם הוא חושב על החולצה שלו? שיפה. לא נכון. תלוי באיזה יום, תלוי באיזה שעה, תלוי באיזה... תלוי. אם הוא היה חושב שזה הכי יפה בעולם, הוא לובש את זה כל יום, הוא לא לובש את זה כל יום, הוא אומר, לא, היום, היום אני מצב רוח אחר, היום זה לא מתאים לזה, היום זה כן מתאים לזה, מה זאת אומרת, אבל אם זה הכי יפה, מה קורה לובש את זה כל יום? תלוי בהקשרים. כי אם זה ככה, כי אם זה ככה, יש המון הקשרים. לא, אני מצב רוח שם מה שיש עליו. רגע, רגע, רגע. ואם אתה מביא את ההקשרים האלה, אז כשאתה מפעיל את השכל,